אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לאירוע מיוחד של יום האסטרואיד ישראל, השיגור של משימת הרה. מחר בעצם חלון השיגור נפתח מחר ועד סוף החודש. אנחנו עושים איזשהו מיט קטן שבו נסביר קצת על המשימה, נכיר לכם אותה. אז לפני שנתחיל הייתי רוצה להגיד תודה כמה מהשותפים שלנו. יום האסטרואיד ישראל, אנחנו הסניף הישראלי של יוזמת יום האסטרואיד העולמי, שזה יום המודעות העולמי לאסטרואידים, שחל כל שנה ב-30 ביוני. המטרה שלנו היא להפיץ את הידע לגבי אסטרואידים, סיכונים והזדמנויות לכל האוכלוסייה. איתי ליאון, שעשה את הגרפיקה בפתיחה, וסטודיו אסטרוגרפיקס, הם מנגישים מדע וחינוך בחלל באמצעות תוכן וידאו דינמי, אנימציה ועיצוב חדשני וגרפי. והספונסר שלנו הוא סלו. סלו היא פלטפורמה מהפכנית המביאה לחיים את מדעי כדור הארץ והחלל בזמן אמת עבור תלמידים באמצעות שידורים חיים מטלסקופים ומשימות אינטראקטיביות. עם סלו תלמידים יכולים לתפוס תמונות מרהיבות של גרמי השמיים, לחקור את היקום, להשתתף בחוויות למידה מעשיות. העצימו את התלמידים ורכשו עבורם מנוי לסלו, וכמובן קהילת הורייזון, שזו קהילת מחנכי החלל מבית סוכנות החלל הישראלית. והכי חשוב, אנחנו מייחלים לחזרתם של אחינו ואחיותינו החטופים מעזה, ולחזרתם של אחינו ואחיותינו המפונים לביתם, וכמובן לחזרתם בשלום של חיילינו והחלמתם של פצועינו. אז בואו נתחיל. מה שאני הולך להציג לכם עכשיו זה בעצם קיט שפרסמה סוכנות החלל האירופאית. אעבור לשלב הבא, זה בעצם השם השני שלה. בשם המקורי הייתה אמורה להיות משימת איידה, שזה צירוף של שתי משימות, משימת איים ומשימת דארט. משימת דארט האמריקאית של נאסא קיימה לפני כשנה, שבמשימה הזאת חללית של נאסא התנגשה בירח דימורפוס של האסטרואיד דידימוס. בעצם החללית משימת הרה נועדה להגיע לאותו אסטרואיד ולאותו ירח ולבדוק בעצם את המשמעויות של הפגיעה. כל הסיפור הזה הוא בעצם חלק מאיזושהי תפיסה של הגנה פלנטרית. מה זה הגנה פלנטרית? בעצם הגנה פלנטרית, קודם כל אתם בטח יודעים שאנחנו חיים במקום קצת מסוכן. רק בכדור הארץ, לפי הסטטיסטיקה, יש 3 מיליון מטושים בגדלים בין קילומטר ל-300 קילומטר בקוטר. כנראה שאנחנו לא רואים את רובם בגלל כל מיני תהליכים אקלימיים שונים ומשונים, אבל אנחנו יודעים שגם בהיסטוריה המודרנית, ב-1908 היה אירוע טונגוסקה בסיביר, אסטרואיד גודל כ-40 מטר התפוצץ מעל סיביר, לא גרם שם לפגיעות בנפש, אבל היה פיצוץ מאוד מאוד משמעותי. וכמובן האירוע הכי חשוב לפני 11 שנים, בעיר צ'ליאבינסק ברוסיה, אסטרואיד חצי מהגודל, פוצץ באטמוספירה, כתוצאה מגל ההלם, זכוכיות נשברו, דלתות, גגות, רעפים, כ-1,500 איש הגיעו לבתי חולים בגלל פציעות שונות, ואז בעצם נפל האסימון, זה היה גם הטריגר להקמת יוזמת יום האסטרואיד, נפל האסימון, יש לנו סיכון מהאסטרואידים, וצריך לעשות משהו בנידון. אז מה כרגע קיים? אז מה שקיים כרגע, יש דבר ראשון שעושים כדי לגלות את האסטרואידים, יש טלסקופים במקומות רבים בעולם, אתם יכולים לראות גולים הירוקים האלה, הם יודעים לאתר באמצעות טלסקופים אסטרואידים במסלולים שונים, ובעצם להתקן איזשהו מקום מרכזי אחד שנקרא Minor Planet Center, שזה כמו מסד נתונים לכל מסלולי האסטרואידים הידועים. מה שזה אומר בעצם זה ברגע שמעדכנים את המקום הזה, אז אפשר ישר לדעת האם אנחנו מדברים על אסטרואיד חדש או על אסטרואיד קיים. אם האסטרואיד הזה הוא בעל פוטנציאל מסוכן, אז ניתן לבקש תצפיות נוספות. לרוב התצפיות ההתחלתיות הן לא מספיק מדויקות, תצפיות נוספות בעצם משפרות את ההבנה שלנו לגבי המסלול שלו, בעצם אפשרות לנו לדעת בביטחון רב יותר האם הוא יתנגש בנו או יגיע קרוב מדי אלינו, משהו כמו 100 שנים הקרובות. במקרה וזה קורה, אז יודעים גם להוציא התראה למדינות הרלוונטיות, יש מערכת שנקראת טייוואן, ואז כל מדינה יכולה בעצם לדאוג לאוכלוסייה שלה. אבל לפעמים זה לא מספיק, לפעמים אסטרואיד יכול ממש לסכן מדינות ויבשות ברמה הרבה יותר גבוהה, ולכן המטרה של ניסוי דארט היא הייתה לבדוק טכנולוגיה שנקראת קינטיק אימפקטור, או חללית מתנגשת קינטית, שהמטרה שלה זה להסיט אסטרואיד מהמסלול שלו, כך שההסתה תהיה מספיק גדולה שהוא יפספס את כדור הארץ ולא יפגע בנו.
אז למעשה הניסוי הראשון של הסטה, נקרא לזה גוף בחלל, של חללית דארט, שוגרה ב-2022, ולאחר כשנה היא הגיעה לאסטרואיד דידימוס, ותוך כמה שעות גם לירח שלו, דימורפוס, והתנגשה בו. את ההתנגשות בעצם צילמו מכמה מקומות. קודם כל הייתה מצלמה על החללית עצמה, דבר שני, בתוך החללית היה איזה קיובסאט איטלקי קטן, שיצא ממנה כמה שעות לפני ההתנגשות וגם צילם תמונות, וכמובן שטלסקופים בכל העולם, כולל טלסקופ החלל האבל וג'יימס ווב, כולם צילמו. למעשה ראו, הניסוי הראה שהצלחנו לשנות את המסלול של הירח סביב האסטרואיד ב-33 דקות, שזה היה משהו מאוד מאוד משמעותי, אבל אנחנו עדיין לא קיבלנו את מלוא המידע על הניסוי הזה, כי היה לנו קירוב לגבי המסה של דימורפוס, ידענו בגדול מה המבנה שלו, אבל לא ידענו את זה בצורה מספיק טובה, כדי לבנות בעצם מודל עבור קינטיק אימפקטור, שידע לשמש אותנו גם במקרים הבאים. יש לכם פה רשימה בעצם של שאלות שמשימת הרה באה לענות. כמובן, משימת הרה הולכת להיות משוגרת לאותו אסטרואיד, לאותו ירח, ולבדוק את כל השאלות האלה. אז אנחנו מדברים, החללית יש כאן איזשהו ספק ראשוני שלה, אנחנו בהמשך נעבור על רשימת המכשור המרשימה מאוד שהיא מביאה איתה. הגודל שלה כשהיא משוגרת כמו אוטו קטן, אבל כשהיא פותחת את הפאנלים הסולריים, אז היא מגיעה לרוחב של 11.5 מטר. המשקל שלה בהתחלה, כולל כל הדלק, הוא מעל טונה אחת, והיא כמובן משימה של סוכנות החלל האירופאית. אפשר לראות כאן, יש לה ציוד מאוד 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 מעניין, כמובן חוץ מפאנלים סולריים, יש לה אנטנה חזקה לתקשורת מול כדור הארץ, יש לה גם אנטנת גיבוי, אבל אנחנו תכף נדבר על כל המכשור שלה. מבחינת הטיימליין, אז קודם כל המשימה הולכת להיות משוגרת, חלון שיגור נפתח מחר ב-6 בערב, הוא עד סוף החודש. לאחר מספר חודשים של טיסה, היא הולכת להגיע בעצם למאדים. במאדים, אנחנו תהיה שקופית בהמשך שנראה מה בדיוק היא תעשה במאדים, אבל בגדול במאדים היא הולכת לקבל gravity assist, או מקלט כבידתית שתגביר את המהירות שלה ותכוון אותה לכיוון האסטרואיד, ולמאדים אגב היא תגיע במרץ 25, לאסטרואיד היא תגיע בעצם באוקטובר 26, שזה עוד שנתיים. ברגע שהיא תגיע לאסטרואיד, אז המשימה שלה תתחלק למספר חלקים. קודם כל זה יתחיל מאיזשהם בדיקות בסיסיות של האסטרואיד, כגון חישובי מסה וכיוצא בזה. לאחר מכן הבדיקות בהתחלה יעשו מגובה יחסית, כ-20 קילומטר, לאחר מכן היא תתקרב יותר, גם כן תאסוף מידע. אחרי שהיא תסיים, בעצם היא תשחרר את השני קיובסאטים שנמצאים עליה, יובנטוס ומילאנו, שכל אחד מהם יש עליו מכשור שונה, ובעצם בכלל, אם מחברים את המכשור שקיים על הרה יחד עם המכשור של הלוויינים, רואים שיש כאן בעצם יתרות. זאת אומרת, אם איזושהי סיבה, אחד המכשירים, נגיד על הרה לא יעבוד, אז הלוויינים ישלימו אותו, אז הם גם כן תחקרו את האסטרואיד ואת הירח שלו, לאחר מכן בסיום המשימה ינחתו על הירח, והחללית הרה עצמה, במידה ולא יהיה תכנון אחר, היא תנחת על האסטרואיד עצמו. זאת אומרת, החללית הזאת לא צפויה לחזור לכדור הארץ או להגיע לאסטרואיד אחר. עכשיו, האסטרואיד שאנחנו מדברים, האסטרואיד הזה הוא בעצם אסטרואיד בינארי, משהו כמו 15% מהאסטרואידים במערכת השמש הם אסטרואידים שיש להם ירח. אסטרואיד בינארי, הכוונה אסטרואיד שיש לו ירח. דידימוס הוא אסטרואיד בקוטר של 780 מטר. אגב, יש למטה, אם אתם רואים את ההשוואה בין הגדלים. דידימוס הוא 780 מטר, הירח שלו 151 מטר. כשדארט התנגשה, אז הייתה סיבה מאוד מאוד חשובה למה התנגשה בירח ולא באסטרואיד עצמו, כי בגלל שזה מדובר בניסוי ראשון של הגנה פלנטרית, לא רצו להגיע בעצם למצב שכל הניסוי הזה בא למנוע, וזה לשנות את המסלול של האסטרואיד בצורה שעלולה לסכן את כדור הארץ. לכן פגעו בירח, ככה שאם המסלול של הירח משתנה, אז בעצם ההשפעה שלו על המסלול של האסטרואיד היא זניחה, ביחס למסלול של האסטרואיד
סביב השמש, ככה שהניסוי היה בטוח. זהו, אז ברמת העיקרון כאן אתם יכולים למצוא עוד איזושהי אינפורמציה על המסלול של האסטרואיד. מה שאנחנו בעצם רוצים לגלות לגבי האסטרואיד הזה, אז קודם כל יש בעצם שני פרמטרים מאוד מאוד חשובים שאנחנו רוצים לגלות, שזה קודם כל המסה שלו וההתפלגות של המסה בתוך האסטרואיד. כי למשל שמנו לב ממשימות אחרות, כמו היבוסה 2 ורוזטה ואוזייריס רקס, של האסטרואידים האלה יש איזה מבנה שהוא קצת מזכיר ביצה כזה, כאילו שהוא יותר עבה בקו המשווה ופחות בכתבים, ככה שכנראה, ככל הנראה, התפלגות המסה שלו גם זה משהו זה ניסוי שהרה הולכת לעשות באמצעות האנטנה המרכזית שדרכה היא תשדר את הנתונים לכדור הארץ. יש כאן עוד כל מיני נתונים מעניינים גם על הירח וגם על האסטרואיד. למשל, הירח דימורפוס הוא הגוף הקטן ביותר שאי פעם האנושות הגיעה אליו. לבדוק אותו זה גם כן נותן תובנות מעניינות. האסטרואיד עצמו, דידימוס, הוא יחסית אסטרואיד שהמהירות הסיבובית שלו גבוהה יחסית, שזה גם כן משהו אנחנו יכולים ללמוד מזה גם לגבי אולי אפקט ירקובסקי, שזה בעצם פרט לכוח הכבידה, אפקט ירקובסקי, שהוא בעצם השפעת קרינת שמש על המסלול של האסטרואיד. אנחנו יכולים לקבל תובנות מעניינות מכך. איך הרה הולכת בעצם לבדוק את האסטרואיד? אז יש לה, כמו שאתם רואים כאן, ממש מכשירים ממש מעניינים. פרט למצלמה, למעשה תהיה למצלמה הזאת מטרה כפולה, אנחנו נראה את זה גם בהמשך, שחוץ מלצלם את האסטרואיד, היא גם תשתמש בה לצורך ניווט. אגב, הפטנט הזה של להשתמש במצלמה, גם לצלם וגם לצורך ניווט, זה לא משהו חדש, גם דארט עצמה השתמשה בפטנט הזה, השתמשה באותה מצלמה גם לניווט וגם לצילום, והמצלמה של דארט בכלל היא מצלמה במקור מניו הורייזונס, שזה המשימה שחקרה את פלוטו, ככה שכאן אין משהו חדש. המצלמה הזאת היא מתוצרת גרמניה. יש לנו בעצם מצלמה טרמית שתדע למדוד את הטמפרטורה, ויותר חשוב למדוד את השינויי טמפרטורה על האסטרואיד, בעצם יותר על הירח שלו. שינויי טמפרטורה, אגב, בכלל מסה טרמית, זה מידע שהוא מאוד מאוד חשוב, כי אפשר ללמוד ממנו בעצם על המבנה של פני השטח, כי אם למשל הירח הוא מונוליט, הוא כאילו סלע אחד, אז השינויי טמפרטורה שלו יהיו הרבה יותר מהירים, מאשר אם יש איזושהי שכבה של חול או אבק על הפנים שלו. אז זה גם כן מכשיר. יש כמובן את תוקבי הכוכבים שמיועדים לניווט באופן כללי. יש לנו מצלמה הייפר סקאוט, היא נקראת, היא יודעת לצלם ב-25 אורכי גל, גם אורכי גל הנראים לעין וגם אינפרה-אדום. גם כן המצלמת ספקטרומטר הזאת, תוצרת הולנד, באה לתת לנו מידע נוסף על האסטרואיד. יש לנו שני קיובסטים, בעצם שני טרמפיסטים שמגיעים יחד עם חללית הרה. שוב, זה לא משהו חדש, אנחנו כבר ראינו שחללית היבוסה 2 גם כן הביאה את הטרמפיסטים, אנחנו תכף נדבר על המכשור של הלוויינים האלה. יש לנו לייזר שיודע למדוד מרחקים בין 10 מטר ל-20 קילומטר בצורה מדויקת למדי, תוצרת גרמניה. יש לנו מצלמת סלפי, אם אתם מסתכלים על G, זה בעצם מצלמה שמצלמת בעצם את כל הפאנל הזה ששם נמצא כל הציוד. יש לנו אנטנה, מה שמסומן באות H, שזאת האנטנה שמשמשת לצורך תקשורת בין הלוויינים לבין החללית, תוצרת פורטוגל, ואנטנת גיבוי למקרה שהאנטנה הראשית לא תעבוד. עכשיו, מבחינת, בעצם כל המשימה הזאת, ובכלל לעבוד סביב אסטרואיד, זה דבר לא פשוט, כי קודם כל צריך להגיע אליו. אז כדי להגיע אליו, בעצם עושים את זה 3 שלבים. השלב הראשון, זה בעצם לנווט אליו באמצעות עוקבי כוכבים, שאת זה אנחנו מכירים מהמון משימות, כולל בראשית המשימה שלנו. אז הרעיון זה לשים את האסטרואיד במרכז המצלמה ולכוון את החללית אליה. וכמובן ברגע שהחללית מספיק קרובה, אז היא יכולה כבר לתפוס את האסטרואיד בכל הסדר ראייה שלה, ולבצע את הניווט בהתאם, כשהרעיון ברגע שהיא מספיק קרובה, הניווט נעשה באמצעות זיהוי תוואי שטח
על פני האסטרואיד, בולדרים מסוימים, אולי שקעים, כל דבר שבעצם יעזור לה להתמצא, גם סביב האסטרואיד וגם סביב הירח. אגב, כאן זה באמת דבר לא פשוט לעשות, כי בעצם הם לא יודעים למה לצפות, הם יצטרכו בעצם כשהם מגיעים להבין בגדול את תוואי השטח, ללמוד אותו, ללמד את המחשב ניווט של החללית, ואז בעצם החללית תוכל לנווט עצמאית סביב הפיצ'רים האלה. אגב, ביבוסה 2 הם השתמשו בכדורים מחומר שהיו עשויים מחומר מאוד מאוד בהיר, השתמשו בהם בעצם כדי לאפשר לחללית לנווט, אבל כאן הם בחרו לעשות את זה בצורה אחרת. ברגע שהחללית תסיים בעצם את השלב הראשון שלה, היא תתחיל לשחרר את הקיובסטים. אז קודם כל הקיובסט הראשון נקרא יובנטוס. יובנטוס הזה, כמו שאתם רואים, יש לו כאן רשימה מאוד מאוד מרשימה של ציוד. ברמת העיקרון, המכשיר העיקרי שלו זה הרדאר. הרדאר שלו זה רדאר חודר, שיודע לחדור לתוך הירח ולהבין מה המבנה הפנימי בפנים. הוא מבוסס בעצם על רדאר שאיסה השתמשו במשימת רוזטה. משתמשים בו כאן. כדי להשתמש בעצם ברדאר הזה, בגלל שכל הלוויין הזה הוא עובד ברמת אנרגיה נמוכה, אז עשו כאן גם איזושהי אנטנה באורך 1.5 מטר, כדי שאפשר לקלוט את רוחב הפס המתאים של הרדאר. יש כאן, הרדאר הזה, אני רואה שהוא מתוצרת, אפילו שותפים בו גרמניה ולוקסמבורג. בנוסף לזה יש לו מצלמה קלה, יש לו לייזר למדידת מרחק ועוקבי כוכבים לצורך ניווט, וכמובן שיש לו גם אנטנה לצורך תקשורת עם חללית האם, עם הרה. האנרגיה שלו נמוכה, אין לו מספיק עוצמה כדי לשדר לכדור הארץ, לכן כל התשדורת, כל הדאטה שהוא אוסף, עובר דרך הרה לכדור הארץ. בנוסף לזה יש לו מכשיר מאוד מעניין שנקרא גראס, שהרעיון שלו זה כשהלוויין הזה בעצם יסיים את המשימה שלו, לקראת סיום המשימה שלו, והוא יתחיל לרדת לכיוון הירח, המכשיר הזה יתחיל לעבוד. המכשיר הזה ידע למדוד בצורה מדויקת מאוד את המשקל של הירח, ובעצם זה מהווה גם איזשהו יתירות למדידת מסה שהחללית הרה עצמה תעשה כשהיא תגיע. אגב, המסלול של יובנטוס הוא מסלול מאוד מיוחד, זה מסלול שהוא דורש נורא מעט אנרגיה, זה מסלול שהוא בעצם מאונח למסלול של הירח סביב האסטרואיד. סוג של, לא יודע אם לקרוא לזה לגרנג', כי זה לא לגרנג', אבל זה דומה. הרעיון הוא באמצעות המסלול הזה להשתמש בתיקוני מסלול כמה שפחות, שהמסלול יהיה כמה שיותר רציב. החללית השנייה נקראת מילאנו, על שם אנדריאה מילאנו אגב, שהוא המדען הראשון שידע לחשב את הסטטיסטיקה או את הפרובביליטי, האם אסטרואיד יתנגש בכדור הארץ בעתיד. אגב, סביב הסטטיסטיקות האלה בנו סולם פלרמו וסולם טורינו, שדרכם אנחנו מודדים את כל האסטרואידים. גם הקיובסט מילאנו, אז יש עליו ספקטרומטר, יש עליו מצלמה טרמית שנקראת ויסטה, שמה שמיוחד בה היא לא מצלמה טרמית רגילה, היא יודעת לזהות גם חלקיקים בגודל של 5 עד 10 מיקרון, ובעצם יודעת לבדוק מה האבק שיוצא מתוך הירח. אגב, זו בדיקה מאוד מאוד חשובה, כי אני מזכיר לכם שאחרי שחללית דארט האמריקאית התנגשה בעצם הירח בדימורפוס, נוצר, בנוסף לשינוי מסלול, נוצר שובל בעצם, שובל ענק שנמשך לאורך עשרות אלפי קילומטרים, אפילו יותר, של אבק ובולדרים שעפו כתוצאה מההתנגשות. הלוויין הזה בעצם הולך לעוף דרך האבק הזה, וגם לאסוף עליו אינפורמציה, בעצם ניסוי מאוד מאוד חשוב, וכמובן יש עליו את שאר החליפה של המכשירים שיש גם על הלוויין הקודם. גם הלוויין הזה בעצם צפוי לסיים את החיים שלו בנחיתה על האסטרואיד. אגב, כמו שאתם שמים לב לשני הלוויינים, נראה לכם את הלוויין הראשון, לשני הלוויינים, גם ליובנטוס וגם למילאנו, אין ציוד נחיתה ממש.
כן, אבל הסיבה לזה זה בגלל שהכבידה של האסטרואיד היא כל כך נמוכה, שכל מה שהם צריכים לעשות זה פשוט להוריד את המהירות שלהם למהירות של סנטימטרים בשנייה, ואז הם פשוט ינחתו בצורה הדרגתית על הירח. מה שעוד דבר מאוד מיוחד בניסוי הזה, שאני לא זוכר אותו מניסויים קודמים, שלוויינים וחללית ההרה הולכים לעבוד בעצם במקביל. זאת אומרת, המסלולים שלהם מן הסתם יהיו שונים, אבל תהיה ביניהם כל הזמן תקשורת, ובעצם זה הניסוי הראשון שבוחנים את התקשורת בדיפ ספייס בצורה כזאת. אגב, הניסוי הזה הוא בעצם הקדמה, אתם תראו את זה בהמשך, לניסוי נוסף, למשימה נוספת שסוכנות החלל האירופאית מתכננת, שנקראת קומט אינטרספטור, גם כן ניסוי מדליק שהם הולכים לחקור שביט בשאיפה שהגיע מחוץ למערכת השמש, וגם כן צורת החקר תהיה בצורה כזאת של חללית אם שפורסת שני לוויינים, וביחד מבצעים סוג של חקירה משותפת. עכשיו, מבחינת סיום המשימה, אז כמובן שסיום המשימה אנחנו לא יודעים, אי אפשר לדעת באיזה לוויינים יהיו כשהם ינחתו, לכן עושים את הנחיתה ממש כאילו אך ורק בסיום, אבל מה שמיוחד בסיום המשימה זה בגלל שיודעים שהולכים לנחות על החללית, אז עושים כל מיני ניסויים שהם ממש מיוחדים לנחיתה. למשל, יובנטוס הולך בעצם לבלות הרבה זמן מסביב לדימורפוס, להשתמש ברדאר שלו. ברגע שהוא יגיע לסיום המשימה של הרדאר, הוא יעט את המהירות שלו לכמה סנטימטרים בשנייה, ובעצם יפעיל את המכשיר שמודד גרביטציה. לאורך כל הנחיתה שלו, הרי הנחיתה שלו, אתם יודעים, זה לא שהוא צונח בקו ישר, אלא זאת תהיה נחיתה הדרגתית, מסלול שהוא הולך וקטן, הוא הולך למדוד בעצם את הגרביטציה בצורה מאוד מדויקת לאורך כל מסלול הנחיתה שלו, וככה אנחנו נקבל גם כן מושג לגבי המבנה הפנימי של האסטרואיד, שהוא כבר יהיה במסלול מסביב לדימורפוס, מסביב לירח, הוא גם כן יעשה נחיתה, יש עליו אקסלרומטרים וג'ירוסקופים, שיאספו מידע מאוד מאוד חשוב על המכניקה של הנחיתה, וגם כן בעצם ייתנו לנו אינפורמציה נוספת על הגרביטציה. מכשיר הוויסטה של מילאנו, הוא בעצם יהיה זה שיאסוף את המידע על האבק, מה שדיברנו קודם, והם השתמשו במכשיר הזה גם כן כדי לאסוף מידע על פני השטח של הירח. מבחינת, אם אנחנו קופצים רגע אחורה, מבחינת מעבר ליד מאדים, אז כמו שאמרתי לכם קודם, החללית תעבור ליד מאדים בערך עוד חצי שנה. חוץ מהמקלט הכבידתית שתשמש לצורך הגברת מהירות ושינוי המסלול, החללית בעצם תפעיל את המכשירים שלה. היא תגיע למרחק של בערך 6,000 קילומטר מפני מאדים, ובערך 1,000 קילומטר מאחד הירחים שלה, של מאדים, ירח דיימוס. החללית בעצם תשתמש במצלמה שלה, המצלמה הספקטרלית שלה, בספקטרומטר, ובמצלמת אינפרה כדי להסתכל על מאדים. לפי מה שהם רושמים כאן, זה בעצם הנתונים שהם יספקו, נתונים משלימים למשימה של איחוד האמירויות, למשימת הופ, שהגיעה למאדים ב-2021. במשימה של איחוד האמירויות לא היה ספקטרומטר, והצילום לא היה בכל אורכי הגל שהספקטרומטר הזה מאפשר, ובעצם באמצעות הפעלת המכשירים האלה בשלב הזה, אז הם משלימים את תמונת המצב שמשימת הופ נתנה. בנוסף, הם בודקים ציוד לקראת המשימה היפנית של חקר הירחים של מאדים, משימת MMX, שאמורה להיות משוגרת ב-2026. כמובן שאי אפשר בלי סגמנט הקרקע לטובת הרה, אז כמובן בגלל שזה משימה סוכנות החלל האירופאית, אז מרכז המשימה נמצא בגרמניה, ויש אנטנות בספרד, בארגנטינה ובאוסטרליה, ובנוסף קבלו גם גישה לדיפ ספייס של נאסא, גם כן בפריסה עולמית. ברגע שהקיובסאטים יובנטוס ומילאנו בעצם יתחילו את המשימה שלהם, אז כל התקשורת שלהם מול כדור הארץ תעשה באמצעות הרה.
כמו שאתם רואים, יש כאן רשימה של כל החברות וכל המדינות האירופאיות ששותפות בפרויקט הרה. אני חייב להגיד שאני מקנא. הרבה מאוד מדינות משתתפות בפרויקט הזה. יש לנו רוב המדינות האירופאיות, גם יפן לוקחות חלק, וכל מדינה יש לה את החלק שלה, חלק השתתפו בייצור החללית, חלק בקיובסטים, חלק במערכות משנה. רק האתגר של אינטגרציה בין כל המערכות האלה שייצרו חברות שונות, במדינות שונות, בשפה שונה, רק האתגר של האינטגרציה, כאילו אני מוריד את הכובע בפני מנהלי הפרויקט. מבחינת בדיקות שהחללית הזאת עברה, גם כן אנחנו כבר מכירים את הבדיקות האלה ממשימות קודמות, בדקו את הפאנלים הסולריים, עשו ניסוי רעידות וניסוי אקוסטי כדי לראות שהחללית עומדת בשיגור, כמובן שבדקו את זה גם בתא לחץ טרמי, וגם אפילו עשו magnetic compatibility, שזה בדיקה באמת בכיוון האלקטרומגנטי. כמובן את כל זה עשו כדי לוודא שהחללית פועלת כמו שצריך, כי מהרגע שהיא משוגרת אי אפשר לתקן אותה. אז בעצם המשימה הזאת היא לא משהו חדש עבור סוכנות החלל האירופאית, כמו שאתם רואים יש להם ניסיון מאוד יפה במשימות חלל, החל מ-1985 משימת ג'יוטו שביקרה את השביט הלי, משימת רוזטה שכולם מכירים, הרה זה עכשיו, רמסס זה משימה מאוד מעניינת שהיא גם כן קרובה לשיגור, זו משימה שהולכת לחקור את נראה לי האסטרואיד המפורסם בעולם, אסטרואיד אפופיס. אגב, זאת המשימה של סוכנות החלל האירופאית, אני מזכיר לכם שנאס"א כבר שלחה משימה לחקור את אפופיס, בעצם משימת אוסייריס רקס, מהרגע שהם הנחיתו את הקפסולה על כדור הארץ, החללית עצמה המשיכה למשימת ההמשך שלה, ומשימת ההמשך שלה זה בעצם לחקור את האסטרואיד אפופיס, ויש לנו עוד משימות עתידיות, שזה קומט אינטרספטור, זה מה שאמרתי לכם, הצייד שביטים מחוץ למערכת השמש, שהשתמש בתצורה של 3 לוויינים, או יותר נכון חללית אם ושני לוויינים שיחקרו שביט, וחללית נוספת בשם מרגו, שהרעיון שלה שהיא אמורה להיות מאוד מאוד זולה. יש כאן המון לינקים לכל מי שרוצה להכיר יותר את החללית, את איסה וכיוצא בזה, רוצים לעקוב גם אחרי השיגור, גם כאן יש את האיסה ווב טיווי שמן הסתם ישדרו את השיגור, ממש ממליץ לכם להיכנס ללינקים האלה, לעבור, אני גם הכנתי גם לינקים של יום האסטרואיד, אז אם אתם רוצים אני בשמחה, אולי אני אפילו אשים אותם תכף בצ'אט, וזהו, אז תעבירו אותו הלאה לתלמידים, כבר שיכירו את המשימה הזאת, כמה שיותר. זהו, אני סיימתי כאן, אם יש לכם איזשהם שאלות שאני יכול לנסות לענות, אז אני אשמח. אני רק אמצא את הלינקים שאני הכנתי לכם, ואני אשים לכם את הלינקים האלה בצ'אט. רק רגע, אוקיי. אשים לכם את זה בצ'אט. אוקיי, אז זהו, יש לכם כאן עוד לינקים שאתם יכולים להשתמש. זהו. אז אם אין שאלות נוספות, אני רוצה להודות לכולכם שעליתם בשעה הזאת. לא פשוט לעלות בשעה הזאת. אולי אני פספסתי, כמה זמן זה ייקח עד שתגיע? החללית בעצם אמורה להגיע תוך משהו כמו 2 ותוך חצי שנה בערך היא תעשה את הסווינג ביי ליד מאדים. טוב חברים, שיהיה לכולם לילה טוב. All systems are go. Let's listen into terminal count. LD, go for launch. As Falcon 9 transports the European Space Agency's Hera spacecraft into space. $30 seconds. Seconds. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition, engines full power, and lift off. Go Hera, go Falcon, go SpaceX.
Vehicle is pitching downrange. Stage 1 propulsion is nominal. At T plus 30 seconds and counting, Falcon 9 has successfully lifted off from Slick 40. After clearing the tower, we begin to tilt or gimbal the engines. That initiates a roll maneuver you might see on the Stage 1 camera view, although it's kind of cloudy. But this enables the vehicle's antennas to stay in the best position for communicating with the ground. We are into throttle down now in preparation for max dynamic aero. Falcon is supersonic. Faster than a speeding bullet, we're supersonic on Falcon 9. Waiting for the call out from GNC of Max Q. Max Q. Right on time. We're through the period of maximum pressure on the vehicle. The Merlin engines are back at power, and we're out of the throttle bucket. Now, from here on, even though the velocity is rapidly increasing, the atmospheric density is decreasing, and that's resulting on less loads on the Falcon 9. 90 seconds into flight, the rocket typically needs to go 17,500 miles per hour horizontally in order to avoid gravity MVAC pulling it back chill. down to Earth and getting into orbit. We've heard the call out for MVAC chill. That's a bleed valve on the second stage engine. That's performing the final chill prior to second stage engine ignition. All's looking good with the first stage trajectory. We're coming up on T plus 2 minutes. Views from onboard the camera mounted on the inner stage of Booster 1061. Now we've got 3 events that'll be coming up in just under 30 seconds. Main engine cutoff, the 9 Merlin engines will be throttled down and shut down. Then we'll get stage separation and then startup of the MVAC engine on its first of 2 burns on the second stage. We've begun throttling down the Merlin engines. Main engine cutoff. Call for MECO. Stage separation. Successful stage separation. MVAC ignition. MVAC ignition and we're up on power on stage 2. Coming up will be fairing deployment. And for the first stage, as we saw it in the background, farewell 1061, and we thank you. As we continue climbing out of Earth's atmosphere, we're waiting for the right time when we can open up and deploy the fairing. That should be coming up in about 10 seconds. There's a camera view as we switch. You can see Hera inside the 2 halves of the fairing. Fairing separation. And successful payload fairing separation. As we mentioned earlier, the fairing halves have supported multiple missions. One half has flown 12, now 13 missions, and the other had previously flown 18. And those fairing halves will come back down to Earth. They're guided by cold gas thrusters and then parachutes or parafoils. Falcon is on a nominal trajectory. They'll deploy, and they'll be recovered by our recovery vessel, Doug. Jesse, T plus 4 minutes, 23 seconds. Everything continues to look good on Falcon 9 with Hera. Thanks, John. Yeah, everything's looking great. We got some awesome views here on your screen. What you're looking at is a view of the MVAC engine on the second stage with a beautiful view of Earth in the background. Stage 1 STS has safed. Now, we are currently in the first of 2 planned MVAC burns for this spacecraft.
And we have separated from the first stage. As we mentioned earlier, we will not be recovering the booster as we usually do. Now, typically we would land the booster either on a drone ship or back on land, but due to the additional performance required to deliver this payload to an interplanetary transfer orbit, we will be not recovering the booster today. Now what you are seeing, again, is the MVAC engine. The MVAC engine is optimized for the vacuum of space and has about 220,000 pounds of thrust in vacuum. Again, this is the first of 2 burns. The 2 burns for the MVAC engine will take the second stage with the payload attached to the targeted drop-off orbit. Falcon continues to follow a nominal trajectory. And great call out there, following a nominal trajectory. You can also follow along with the speed of the vehicle as well as the altitude in the bottom right-hand corner of the screen. And the next event coming up in about a minute and a half from now is SECO 1. SECO 1 is second stage engine cutoff 1, which is where we will shut down that MVAC engine and allow the vehicle to coast with the payload in an Earth orbit, and then we'll reignite that MVAC engine for a second time to take the vehicle and payload to that interplanetary transfer orbit. Now we're just about a minute away from SECO 1. And you can see in the bottom right hand of your screen that the speed is continuing to pick up. The velocity is increasing on the vehicle as the MVAC engine continues to burn. But again, in about 40 seconds from now. Stage 2 is in terminal guidance. In about 35 seconds from now, we will shut down that MVAC engine and again allow the vehicle to coast in an Earth orbit before we make its way to the interplanetary transfer orbit. Stage 2, SDS has safe. Continuing to get good callouts and some great views here. Again, this is from the second stage looking at the MVAC engine. The Hera payload is still attached. MVAC shut down. Nominal park orbit insertion. And great news. We heard the callouts as well as saw that MVAC engine shut down, and we got a good confirmation of nominal orbital insertion. Now, the second stage is now embarking on the first portion of its coast phase. Coasting in this orbit will last about 45 minutes, and we will light that MVAC engine for a second time around T plus 52 minutes. So we're going to take a pause, and we'll see you back here at T plus 52 minutes for SES-2.